פרויקט Schools Online, שטכנולוגיה ופדגוגיה נפגשים. Schools Online הוא פרויקט ללימוד אנגלית. הפרויקט הינו יוזמה של משרד החינוך ומשרד החוץ. במסגרתו לומדים יחד תלמידים בארץ עם תלמידים הלומדים אנגלית כשפה זרה מחול. במסגרת הפרויקט תוכנית סדורה של משימות סינכרוניות ואסינכרוניות. המשימה הראשונה, לוח היכרות. כל תלמיד מספר על עצמו ומביא תמונה הקשורה למקור שמו. People getting ready for Christmas. Hi, Tanya. This is one of my students, Zohar. Hello. Hi. Hi. So you guys, you can start taking a look. This is what we're doing today. We have a little menu. You can read it. This is what we'll be doing. Yes. For students not to feel... לאחר המפגש הסינכרוני, העמקת ההיכרות בעזרת המשימה הבאה. במשימה זו, התלמידים יכירו את תרבותם של חבריהם. הם בוחרים לעצמם נושא תרבותי, דתי, דברים שחשובים להם, ובמפגש הבא יציגו את התוצרים ויוכלו לשאול שאלות אחד Jewish אחרי. Jewish tradition, people believe that when they are going to the Western Wall, they should put their prayers written on a tiny wall paper. Whatever they want, even like the new PS5. Do you have any questions? I personally don't. I think it was great. Thank you very much. We wanted to include places that was not only pretty, but was easy for you to get. המשימה הבאה, העמקת הקשר באמצעות מוזיקה. התלמידים בקבוצות קטנות בוחרים שיר, מתרגמים אותו, מוסיפים תמונה מייצגת של הזמר או של נושא השיר, ומעלים למצגת השיתופית. לאחר המפגש המוזיקלי, מוכנים התלמידים למשימת חקר משותפת. במשימה החמישית הם בוחרים נושא משותף, זכויות הילד, קיימות, או ספר ילדים אותו יכתבו ויעירו יחד. בסיום המשימה הם יוצרים יחד תוצר דיגיטלי, קליפ, ספר דיגיטלי, מצגת שיתופית, או כל יצירה דיגיטלית אחרת לבחירתם. לקראת סופו של פרויקט מרתק זה, כל קבוצה יוצרת תוצר דיגיטלי המתאר את מהלך הפרויקט. הם חושבים יחד על הדברים שקרו, על הנושאים שחקרו ועל התהליך כולו. אם תהיתם ביניכם לבין עצמכם מהי פדגוגיה חדשנית והאם ניתן לממש אותה, פרויקט זה מראה שזה אפשרי. המשימות נובעות מעולמם של הילדים. השפה היא צורך לתקשורת עם העמיתים ונלמדת בהקשר זה. היא פורצת את גבולות הכיתה, מאפשרת שיתופיות וגלובליות. הלומד אקטיבי, ההוראה משלבת לימוד מרחוק עם מפגשים סינכרונים. ההתנסות בלמידה שיתופית היא הן בקבוצות קטנות והן בפורום רחב. הבניית הידע דינמית וההתנסות מובנית צעד אחר צעד. תוכנית מעוררת השראה כבר אמרנו? תודה למחשבה. האם פרויקטים כאלה מנבאים את סופו של בית הספר כמקום פיזי ללמידה? האם פריצת גבולות הכיתה אפשרית בעוד נושאים? נשמח לקרוא את דעתכם כתגובה לסרטון זה. תודה על הצפייה, מקוות שנהנתם, ותודה מיוחדת לעמליה אפל, מנהלת הפרויקט Schools Online, על העזרה באיסוף החומרים להכנת סרטון זה.